דרכו לגבול הדרומי, ומחר ייפגש במקסיקו סיטי עם עמיתו, הנשיא אוברדור. מעל הפגישה הזאת מרחף מעצר בנו של ברון הסמים המפורסם אל צ'אפו בסוף השבוע. מעצר שהצית מהומות ענק במקסיקו. שלום דוקטור בנצי טלפוס, מומחה לפוליטיקה של המלחמה בסמים ובעל הבלוג הסמים שותים. שלום. תודה שבאת. אז אני אעשה קצת תקציר למי שלא התעדכן בחדשות סוף השבוע. עוצרים את הבן של אותו אל צ'אפו, מהומות ענק פורצות בעיר קוליאקון. הקרטל מתחיל לראות שם לכל עבר, אנחנו מדווחים על לפחות 30 בני אדם שנהרגים שם. זה מבצע של הצבא המקסיקני, שקורה דווקא בתקופה שהממשלה המקסיקנית מנסה להימנע ממעצרים מתוקשרים יותר מדי של אנשי, של סוחרי סמים כאלה ואחרים. למה הם עושים את זה דווקא עכשיו? יש שתי סיבות, אחת פנימית ואחת חיצונית. כן. הזכרת את ביידן, תכף נגיע אליו. כן. אבל נתחיל עם הסיבה הפנימית וניתן רגע איזה קונטקסט. Mm-hmm. לפני כשלוש שנים, טיפה יותר, באוקטובר 2019, אותו מעצר, אותו ניסיון לעצור את אותו בחור, מתפוצץ לצבא המקסיקני בפנים, מעצר לא מוצלח, שמוביל בעצם את אוברדור, יש סרטונים של זה, להורות לצבא לשחרר את, את אותו וידאו שנעצר, ממש סרטונים, איך שאנשי צבא... חורים עכשיו את, ה, כן, כן, את הסרטונים ב-2019. איך שאנשי צבא מחזיקים את אובידיו ב-2019, ובעצם הקרטל עושה את אותו דבר. מתגייס, בגלל שהמבצע המתוכנן לא טוב, מתגייס, מבעיר את העיר בעצם, יוצר בלוקדות, חוסם את שדה התעופה, ומכניע את הצבא ומאלץ בעצם את, את אוברדור ממקום מושבו, להורות על שחרור של אובידיו, וזה... כדי להשיב את הסדר האזרחי שהקרטל לקח לידיו בעצם. אוברדור מסביר שהוא רצה למנוע טבח. כן. זה שם על אוברדור בתוך מקסיקו פנימה, קטם ענק, שקטם שמלווה כל נשיג כמו לפניו, שהוא שוב פעם חי בדינמיקה הזאת שבין הממשל לקרטלים, וזה הוכחה לחוסר היכולת שלו, לחוסר ההיעדר של מדיניות ביטחון, וגם רמיזות של שחיתות. מוסיף על זה חטא על פשע, כמה חודשים אחר כך, סרטון יוצא, הוא באמת בביקור תמים בסינלואה, אותה מדינה yeah, של, yeah. שבירתה היא קוליאקן, ועוצרת מכונית ליד השיירה שלו, מבקשים ממנו לגשת לשם, והוא ניגש ומדבר עם איזו אישה זקנה ונחמדה, mm-hmm. שהיא אמו של אל צ'אפו. כאילו צריך היה להבהיר את, ה, את הרחש של השמועות, הבחור הזה, הוא לא כזה בכיר כמו שמציירים אותו. עדיין הבן של, כן. הבן של, כן, זה המורשת. השחרור שלו אז, והיותו עדיין חופשי, למרות שיש נגדו את כל העדויות וכתב אישום בארצות הברית, זה יושב על אוברדור כקטם. ולכן המעצר הזה בתוך, המעצר הזה עכשיו, לפחות בפוליטיקה הפנימית, מאפשר לאוברדור להגיד, אני כן עושה, אני כן פועל. אז, הנה, אז אני רוצה שנראה את הדברים שאמר אוברדור בסוף השבוע, הנה. Actuamos con autonomía, con independencia. Sí hay cooperación, y la va a seguir habiendo. Pero, pues las decisiones las tomamos como gobierno soberano, independiente. למה הוא מתכוון שאומר ממשלה ריבונית ועצבאית? בוא נסביר למי שלא מכיר את הדינמיקות כן. באזור הזה. מאז 2006-2007, ארכיטקטורת הביטחון בין מקסיקו לארצות הברית נמצאת תחת מה שנקרא יוזמת מרידה, שממשל בוש חתם בזמנו, אובמה חיזק והידק אותה, והממשלים שלפני אוברדור שיתפו את הפעולה והעצימו את שיתוף הפעולה הביטחוני, מתוך גם אינטרסים אחרים, כלכליים ואחרים. ואוברדור נכנס, הוא לא מנתק לחלוטין את יחסי השיתוף הפעולה, אבל הוא נורא רוצה... משנמך אותם. משנמך אותם, כי אוברדור, מעל הכל, צריך להסתכל עליו כרוח התקופה, לאומן, מקסיקני, שרוצה לחסום השפעות זרות, ולממש את האג'נדה הפנימית שלו, שלא ניכנס אליה פה כרגע. כן. אז עכשיו, בעצם לכאורה, מקסיקו וארצות הברית באותו ראש, הנה עוצרים את אותו ברון, שמים עוד רגע ביידן מגיע למקסיקו סיטי, נכון. מחר הוא יפגש שם עם אוברדור. אז לכאורה, נראה שאוברדור קצת מוצא את עצמו פה בין הפטיש לסדן. מצד אחד הוא צריך לרצות את המקסיקנים ולשמור על הסדר הציבורי, כלומר לא בהכרח להילחם בקרטלים כדי שלא יהיו מאומות כמו שראינו עכשיו. מנגד, הוא גם רוצה במידת מה לרצות את ארצות הברית, שהסמים לא מפסיקים לזרום אליה.
גם היא אשמה במידת מה, תכף גם ניגע בזה. איך באמת הוא מצליח, אתה יודע, אני יודע, איך הוא מצליח להתנהל בתוך העמדה המאוד בעייתית הזאת? יש, כשהוא נכנס לתפקיד, גם לאורך התפקיד, הוא בא תחת מדיניות שבה הוא אמר, אברסוף נובה בלאסוף, חיבוקים ולא כדורים, אני אגש, אני אוריד את האלמנטים הצבאיים, את האלמנטים המיליטריסטיים, האלימים שגרמו להרג הרב במקסיקו, אבל בפועל, גולת הכותרת שלו הייתה הקמה של המשמר הלאומי, שברוב הזמן מה שהוא מבצע זה מעצר של מהגרים, ובעיקר מוכפף תחת הצבא. אז בפועל, אוברדור מרצה את הקהל הפנימי, בעיקר דרך... רגיעה מסוימת. אוקיי, אני רוצה שנראה קטע שיסביר לנו עד כמה למעשה אותם ראשי קרטלים, או משפחות של ראשי קרטלים, הם סוג של גיבורים עממיים במקסיקו. הנה, בוא נצפה בזה ביחד. En rancho Cipor Culiacán es donde me miran pasear. Soy el ratón, soy Ovidio, soy Guzmán, hijo del Chapo. Es difícil no tenerlo aquí a mi lado y me duele que no esté. Siempre voy a respetarlo. טוב, זה סוג של שיר הלל, אתה לא הסכמת עם המילה הזאת הלל, אבל סוג של שיר שקצת, הוא מדבר למעשה על בנו של אל צ'אפו, אנחנו רואים גם איזה יופי, מתייחסים אליו, איזה לחן יפה. איך זה מתיישב בעצם עם העובדה שהמקסיקנים אומרים לו, אוברדור, הלו, אתה לא עושה כלום, אנחנו רוצים שתילחם בקרטלים. צריך לזכור, כן, אבל צריך לזכור מי אומר לו את זה. זה בא אליו מהשכבות המעמד הביניים הגבוה ומעלה, אבל בשכבות הנמוכות, במקומות שאין הרבה משילות במקסיקו, האנשים האלה הם גיבורים עממיים. אתם יכולים ללכת לראות סרטונים בטיק טוק, בטוויטר, של גם בתקופת הקורונה וגם עכשיו, בחגים, שיירות של הקרטלים חמושות נעצרות בכפר. רואים את זה עכשיו, ילדים, כן, שמחלקים מתנות לילדים. כן, ילדים רצים ומחלקים להם מתנות, ומהללים את אותם חמושים של הקרטלים, והם בעצם עושים סוג של קנייה של לבבות ומוחות, ועבורם, גם בקורידות הללו, וגם בסיפורים, וגם בשירים, האנשים הללו הם גיבורים. הם הגיבורים שמייצרים את המשילות, בתקופות מסוימות, האלטרנטיבית, לזאת של הממשל שנהדר משם. דוקטור בן צי טלפוס, תודה רבה לך על השיחה הזאת. לצערי אנחנו צריכים לסיים. יש לנו עוד אייטמים, אבל זה היה ממש מרתק. המון המון תודה, ומעניין יהיה לראות איך באמת ניתן יהיה להילחם בקרטלים, שהם הרבה פעמים ממלאים את המקום שממנו המדינה נפקדת. הלאה, לצרפתים יש...